ככל שתהיה פחות עקשן, ככל שתהיה פחות עקשן יותר תרוויח. תראו מה עשה, וזה אנחנו שמים. רבי יעקב אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, שמעתם את הסיפור הזה מרבי יוחאי טוויטו, חברי הטוב בכל, סיפר את הסיפור הזה, עושה לי הרבה מדרשות. צדיק, סיפר לי מעשה מאוד מאוד יפה. רבי יעקב אבוחצירא, המלך במצרים, קרא לו. קרא לרבי יעקב אבוחצירא. אז באו שליחים של ערפאת, של המלך במצרים, ואומרים לרבי יעקב אבוחצירא, תשמע, אומרים לו, תשמע, המלך קורא לך. המלך קורא לך. אז מה אמר רבי יעקב אבוחצירא? צדיק, קדוש עליון. רוצה את הרב, יבוא אליו. אז אומרים לו, זה המלך קרא לך, כאילו מה זה? אומרים לו, תקשיב, רוצה את הרב, יבוא אליו, אני לא הולך למלך. אז אמרו, בסדר, הלכו למלך, אמרו, שלום אדוני המלך, הרב אמר שרוצה את הרב, יבוא אליו. אז אמרו, מה זה? הוא רוצה את הרב, אני המלך, תקשיב שיבוא לפה מיד. מה זה רוצה את זה? מיד שיבוא. הלכו לרבי יעקב אבוחצירא, אומרים לו, רבי יעקב, המלך אמר שתבוא מיד. אמרו לו, רוצה את הרב, יבוא אליו. בסדר. הלכו למלך, אמרו למלך, אדוני המלך, הוא אמר שבכל זאת, רוצה את הרב, יבוא אליו. אומר, תקשיב טוב, תגידו לו שהמלך של מצרים מבקש שהוא יבוא. טוב, הלכו לרבי יעקב אבוחצירא, אמרו לו את זה. רבי יעקב אבוחצירא אמר להם ככה. זכר צדיק וקדוש לברכה, תראו מה אמר להם. אמר, תקשיבו טוב, אני מוכן לבוא, אני מוכן לבוא, ותגידו לו שכל צעד שאני עושה בתוך הארמון, ימות לו ילד. ימות לו ילד, לערבי הזה. האם הלכו, רק שנייה, בסדר, חכה פה, הלכו למלך, אומרים לו, אדוני המלך, הוא אמר שהוא יבוא, אבל כל צעד, אז בסדר, הוא אמר, מה זה עכשיו אמר, בסדר, בסדר, טוב. אמרו, באו לרבי יעקב אבוחצירא, תבוא, טוב, הוא נכנס, עומד בארמון, בכניסה, להיכנס, כן, להיכנס, עושה צעד אחד, פום, וואה, אלו אכבר, הולכים בו, מת בן של המלך, וואה, וזה ערבים, וזה, וואה, אלו שם, וזה, צעקות, וזה, בא למלך, אומר, לא, צרוף מקרים, תגידו לו שעושה עוד צעד, שיבוא, עושה עוד צעד, וואה, אלו אכבר, הולכים בו, וזה, בלגן התחילות בלגן הזה, עושה עוד צעד, כל צעד שעושה, מת לו זה, נמשיך ללכת, ואחרי ככה, ככה כמה צעדים, אומר, תגידו לו, תקחו אותו, תרימו אותו, תוציאו אותו, אחורה, שגם לא ילך רוורס, שלא ילך רוורס, תרימו אותו שיצא אחורה, אל תרימו אותו, שלא ילך, שלא ילך, והקדוש זה, הבן אדם זה קדוש, שלא ילך, תרימו אותו שיצא החוצה, למה זה? תראו, שם בן אדם עקשן, השם מראה לך משהו, לא אתה מתעקש, רק הקדוש ברוך הוא ברא אותך, השם נתן לך, תחת הכסף, תחת הבריאות, תחת הפרנסה, תחת האישה שלך, תחת הכל, הוא לפעמים מכוון אותך, למה אתה מתעקש? תתקדם, אל תהיה פרעה. אתה אומר לך, אל תלך לפה, תלך לפה, אל תלך לפה, תלך. מה כתוב על האתון של בלעם? בא למלך מפה, הלכה לשם, הלכה לפה, מה עשה לבלעם? לא, תלכי בכוח. זה פרעה, זה בלעם, זה ככה מתנהגים. אנחנו יהודים שמסמלים לנו משמיים, שאומרים לו, תקשיב טוב, אל תלך לפה, תלך לשם, אנחנו צריכים להבין, כל שכן עם פרעה חזר בתשובה. כמו שהמדרש מספר, שאנחנו יהודים, בני יהודים, צריכים לחזור בתשובה, ורצון בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו לחזור בתשובה שלמה, שנזכה לביאת גואל צדק, אמן ואמן.